עכשיו. זה וידאו. מיקה, תסתכלי לפה. מיק מיק. מה, היא חטפה לך מהיד? רוצים עוד ענף אחד? כן. יאללה. וואי וואי וואי, יש לנו פה היום. אני אתן הפעם לחתמה. תומני. אחד. מיקה. אנחנו קוראים למיקה מיקה מתוקית. זה בטח גם... לא, קוראים לה מיק מיק. רק מיק. מיקה מקסימיקה. לא, עכשיו לא. אני לא מגיע לחתונה. נו, זה תביא לגדול. הוא לא אוהב, נו. הוא קטן, הוא לא אוהב. אוקיי, הלו. אני פה, לא שם. נו, שיקח את זה כבר. מגרעתי בכל הגוף. יפה. משעמם לי להחזיק את זה. הנה, אתה גם יכול להיות הקרוב. איך זה? מה זה, מגעיל אותך מיק מיק? את יכולה לתת לו מלפפון אם את רוצה. זה קטנצ'יק. היי, קטנצ'יק. זה טוב, אני מצלם וידאו טוב? הוא לא מה? זה איכות שידור. הוא יותר גדול ממנו יש עכשיו מה זה בעיה עם המצלמה שלי? כי אני מצלם את הקלטות, ואני לא רוצה לשלוח יותר את הקלטות. כשאני מורידה על המחשב זה מוריד את האיכות. תביא, אני אעשה לך את זה לדיסקים בערוץ. אבל לא, אבל אני מצלמת משהו חדש ואני רוצה ישר להעביר את זה. תביא לי את זה, אני מביא לך את זה, בסדר, אני מביא לך את זה כדיסק. יש לך את זה קובץ, כ-DVD אפילו אני יכול להביא לך את זה. אני לא יכולה כל פעם לתת לך, אני צריכה משהו שיהיה אני נותן למישהו שיעשה את זה. אבל איזה שיטה יש לי? כל פעם אם אני אוריד, זה יוריד את האיכות תמיד, באיזה 30-40%. צריכה לקנות תוכנה ומחשב מיוחדים של זה. ואז זה לא מוריד? לא. וזה למחשב גם רגיל? כן. כן? תוכנות יקרות? אין לי מושג. לא, מה? מכיר אותנו? בוא נביא לו. מכיר איזה תוכנות? מיקה, מה את משועשעת פה, נגעתי לו בלשון. נגעתי לו בלשון. מיקה, את נותנת לו לאכול הג'ירפה? אמא, איפה אתה מוריד? זה גם נשאר בקוד שלי? לא, אני מוריד, יש לי תוכנה.